אפשר קצת יותר בקול, זה יוצא. אנחנו עוברים על זה. עשית? הפעלת? לא ידעתי. זה יפה מאוד, אחי. תודה. והמעמדים הם... ברדאר. נועה פילטר. תום ברמר. אירה צ'אן. אתה מעכב אותי, אני התלמיד המצטיין בבית ספר, אתה מעכב אותי. ראינו. ז'וזף סטאר. ז'וזף סטאר, אמן סוף, איך היא נודע. יוסף כוכבי. יוסף כוכבי. וואי פור פיסי. אין דה גיים. סופר וומן. דיסטראט. שוגר זזה. סגי ברייטנר. זה יותר טוב, או שזה היה כזה... או שזה היה כזה, אנחנו רואים שיש לך דיכאון קליני.